הגיעו לחקירה לאחר שהצטיידתם במספר טלפון של עורך דין, איתו תוכלו להתייעץ במהלך חקירה, ובטרם תמסרו עדות. ממשו את הזכות שלכם להתייעץ עם עורך דין אחרי שיקראו לכם את האזהרה ושמעתם במה אתם חשודים. במידה ואתם מרגישים מאוימים, בקשו להפסיק את החקירה ולהתייעץ עם עורך הדין שלכם. בקשו לציין במפורש ובכתב, בגוף העדות, כי אינכם עומדים על זכותכם להתייעץ עם עורך דין. פגיעה בזכות היוועצות אינה פגיעה בזכות יסוד שלכם. החוקר שלכם לא יהסס לשקר בחקירה. עמדו על כך שכל מה שהוא אומר לכם בעל פה יירשם במדויק בעדות. אל תאמינו לו כשהוא אומר לכם שאחרים כבר זמרו בחקירה וסיפרו הכל. דרשו לרשום את עדותכם כעדות עצמאית ובכתב ידכם, גם את השאלות של החוקר וגם את התשובות שלכם. אל תאפשרו לחוקר לעצב את התשובה שלכם. התעקשו שתירשם בדיוק כפי שעניתם. במידה והחוקר רשם את העדות, קראו היטב כל מילה בעדות, והיכן שיש אי התאמה או שהדברים יכולים להתפרש באופן אחר, התעקשו להבהיר את מה שנרשם. לא לחשוש מאיום במעצר. המעצר בכלל לא קשור לעובדה אם תודו או לא. אם צריך לעצור אתכם, שום דבר לא ישנה את זה. לא להרחיב את תשובתכם על מה שלא נשאלתם ולא לנדב מידע. בשום פנים ואופן לא להסכים לבדיקת פוליגרף, מאחר ותוצאות הבדיקה אינן אמינות ואינן יכולות לשמש כראיה. אזי אין כל טעם בעריכת הבדיקה.